Шалом, ידידיי היקרים. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר. סיפור קצר על רבי טרפון ואימא שלו. רבי טרפון, הוא היה חכם גדול. הוא היה רב גדול, והיו לו המון תלמידים. הוא היה איש מאוד מאוד מכובד. והייתה לו אימא זקנה. הייתה לו אימא זקנה שהוא כל כך אהב אותה, שהוא כל כך כיבד אותה. הוא בנה לה מיטה גדולה ונוחה שהיא תוכל לנוח. המיטה הזו, הוא כיסה אותה בהרבה שמיכות, ככה שיהיה לה רך ונעים לשכב עליהם. המיטה הזו הייתה גבוהה, ואתם יודעים שאפילו כשהיא רצתה לעלות על המיטה או לרדת מהמיטה הזו, הרבי טרפון היה עוזר לה. איך הוא היה עוזר לה? הוא היה מתכופף ועושה עצמו כמו מדרגה, שהיא תוכל לעמוד עליו ולטפס הלאה למעלה על המיטה, שיהיה לה יותר נוח. תסתכלו איך שהוא עוזר לאימא שלו לעלות על המיטה. מתכופף והיא עולה, מטפסת עליו עד למיטה. וכך הוא גם עוזר לה כשהיא צריכה לרדת מהמיטה. רבי טרפון נהג ככה שנים רבות. ואימא שלו כל כך אהבה אותו גם. כמובן, כזה בן מסור, בן נחמד כזה. שלא רק על המיטה, הוא בכל דבר גדול וקטן הוא היה מכבד אותה ועושה לה נחת רוח. פעם אחת האימא שלו החליטה, אני חייבת ללכת לחכמים ולספר לכולם איזה בן מופלא יש לי, איזה צדיק, כמה שהוא מכבד אותי. הלכה האימא של רבי טרפון לחכמים וסיפרה להם את כל הדברים, כמה שהוא מכבד אותה. שמעו אותה החכמים, שמעו אותה, כיבדו אותה, וכשהיא גמרה את הסיפור, אז הם אמרו, את יודעת שאפילו אם רבי טרפון היה עושה פי אלף ממה שהוא עושה בשבילך, אפילו אז הוא לא היה מגיע לאותה דרישה, לאותה רמה, לאותה דרגה של כיבוד אם, מה שמחייבת אותנו תורה. התורה מחייבת אותנו לכבד את ההורים, את אבא ואת אימא. ואין גבול ואין ערך לזה כמה אנחנו חייבים לכבד את ההורים שלנו. ואפילו שאנחנו נעשה את כל יכולתנו, עדיין אנחנו לא מגיעים לשלמות המצווה הזאת. אתם יודעים למה? הרי השם נתן לנו את ההורים בשביל ללמד אותנו לכבד אותו, את השם המכובד והגדול, הבורא של כל העולם. כשאנחנו מכבדים את ההורים, אנחנו כאילו מתקרבים לכבד את השם. והשם אין לו גבול, ואין לו מידה, ומלא כל הארץ כבודו. כמה שנכבד אותו, זה לא מספיק. וכך, בדיוק כמו שאנחנו מכבדים את השם, אנחנו לומדים את הכיבוד הזה מאז שאנחנו רק נולדים, מאז שאנחנו קטנים. אנחנו לומדים לכבד את ההורים. מי שמכבד את ההורים, הוא מכבד גם את השם. ואין לכיבוד הזה לא גבול ולא מידה, עד בלי די. כך אמרו חכמינו זיכרונם לברכה.